טוב, בשיעור שעבר אנחנו קראנו את כמה טקסטים משיעור 15, נכון? כן. וגם כן למדנו את המילים החדשות מהשיעור 16. עכשיו קצת נדבר על דקדוק, אתם יודעים מה זה דקדוק, נכון? כן. יפי. על דקדוק שקשור לשיעור מספר 16. עכשיו בעמוד 365 יש לנו ערך ההפלגה. ערך ההפלגה. ערך ההפלגה. אורנג'ה פלידה. ומה שנקרא באירופה סופרלטיב, מה שפה נקרא סופרלטיב, איך נעשה סופרלטיב בעברית. אנחנו למדנו כבר עם מילה הכי טוב, הכי יפה, יפה או יפה, טוב או טובה, נכון? עכשיו יש עוד צורה, הפלוס, שם הפועל, da hahitov i hatov beoter je isto. Za to dobro. Okay. Za pošut to dobro. Sad אנחנו יכולים לקרוא את המספר אחד. המספר הגדול ביותר בעמוד 366, אתם רואים? טוב. המספר הגדול ביותר של אנשים ששמע קונצרט היה ב-5 ביולי בסנטרל פארק בניו יורק. זה היה קונצרט פתוח של התזמורת הפילהרמונית, ושמע אותו קהל של 800 אלף אנשים.
אתה יכול לתרגם ולוליב? כן. Veliki broj, najveći broj ljudi koji je slušao koncert koji je bio 5. jula u centralnom parku. U centru, dobro. U Njujorku. To je bio koncert Patuah, koji je otvoren. Tizmoret je orkestar. Tizmoret. Orkestar, znači, bio je otvoren sa orkestrom filharmonije. Ze haja koncert Patuah shel ha-tizmoret ha-filharmonit. To je bio otvoren koncert filharmonijskog orkestra. Aha, filharmonijskog orkestra. Čuo je njega je slušao Kahal je publika. Publika od 800.000 ljudi. Zamar ha-opera ha-mevugar biyoter ad hayom. מרק רזן שר באופרה יבגני אונייגין בתיאטרון בולשוי במוסקבה ב-13 ביולי 1895. הוא היה אז בדיוק בן 90. אופרסקי פרץ', נייסטרי אופרסקי פרץ', נאצ'י זמר האופרה המבוגר ביותר. Najstariji operski pevač, do danas, Mark Rajzen, pevao je u operi Jevgenij Onjegin u Balšoj teatru u Moskvi, 13. jula 1895. On je tada imao tačno 90 godina. Vehule, vehule. Šta te ne hulim li kroje dze, baba? Kjehon? To. יש לנו עוד טקסט, בח ללא בח, שאתם גם כן יכולים לקרוא בבית, ואנחנו לא ניקח לעצמנו את הזמן עכשיו בשיעור. אחרי הטקסט, בח ללא בח, יש לכם גם כן להשלים את הטקסט בעמוד 369. את הטקסט אתם צריכים להשלים עם המילים ששמו אותן ליד, בצד השמאלי של הטקסט, שמאלה של הטקסט, שמאלה מהטקסט. עכשיו, אנחנו צריכים ללמוד וקצת לדבר על מספרים גדולים. המספרים הגדולים אנחנו לא משתמשים כל כך הרבה, אבל יש פעמים כאשר אנחנו צריכים פשוט להשתמש בהם. ובואו נעשה ללמוד את זה. עמוד 371, מספרים גדולים, ליד מספר 6, גם כן אתם יכולים את זה לשמוע בבית בתקליטים. אלף, אנחנו למדנו את מילה אלף. כן. נכון? אחרי זה, אלפיים. מה זה אלפיים? וחיל. נכון. תדואל. תדואל. עוד חיל. אלף, אלפיים. עכשיו, איך אומרים? איך צריך להגיד? לא אומרים 3,000 או 3,000. לא אומרים ככה, אלא אומרים בסמיכות אומרים, שלושת אלפים. שלושת אלפים. זה משהו חדש שאנחנו פשוט צריכים ללמוד. שלושת אלפים. ארבעת אלפים.
תשעת אלפים, עשרת אלפים, חמישת אלפים, ששת אלפים, שבעת אלפים, תשעת אלפים, עשרת אלפים. עכשיו, אחד עשר אלף, שנים עשר אלף, שלושה עשר אלף, ארבעה עשר אלף, תשעה עשר אלף, עשרים אלף. זה כבר נורמלי, עשרים אלף. מאה אלף. אז לא אומרים עשרים אלפים, אלא אומרים עשרים אלף. אז מה אנחנו יכולים עכשיו לדעת? משלושת אלפים עד עשרת אלפים, את מילה אלף אנחנו אומרים ברבים. אלפים, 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 נכון? אחרי עשרת אלפים, כבר את המילה אלף אנחנו אומרים ביחיד, באלף. אחד עשר אלף, שנים עשר אלף, וכו' וכו'. ככה זה עד מאה אלף. עשרים אלף, שלושים אלף, ארבעים אלף, חמישים אלף, שישים אלף, שבעים אלף, שמונים אלף, תשעים אלף, מאה אלף, מאתיים אלף, וכו'. מיליון, כמו בסרבית, מיליון, ומיליארד, גם כן, כמו בסרבית. עכשיו? יש לי שאלה. בבקשה. значи, могли бисмо да кажемо онда 200,000 אלפיים אלף. לא, לא, לא. 200 אלף. 200 אלף. 200 אלף. 200 אלף. 200 אלף. טוב, אחרי זה יש לנו קצת מתמטיקה. אנחנו צריכים ללמוד דברים פשוטים במתמטיקה. עכשיו, אנחנו כבר, אני חושב, באולפן א', למדנו איך אומרים פלוס, אומרים בעוד, בעוד, נכון? עכשיו, מינוס אומרים פחות, פחות. פוטה אומרים כפול, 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 ולחלק, לחלק, הנה שזה מה שפודר אותי, לחלק, ירחלק כפרצ'ה, רק? לא, פרצ'ה, כמו שלי פה. דה, דה, דה. לחלק, לחלק, פודר. Jednako se kaže hem ili šave. Ili hem ili šave. Šav? אתם צריכים בבית ללמוד. הכי טוב אם אתם תכתבו את המספרים, למשל, 357 ועוד. אני יודע, 254, הם, ואתם תעשו את המתמטיקה הזאת, ותראו את המספר, ותגידו את המספר הזה, גם כן. ככה גם לעשות עם פחות, עם כפול ועם לחלק. ולכתוב אולי 10 או 20 דוגמות ככה, ואחר כך ללמוד את זה פשוט בעל פה. זאת אומרת, להגיד בעל פה את המתמטיקה הזאת. אחר כך, בעמוד 376, יש לנו טקסט אחד שנקרא חוכמת הפרצוף. חוכמת הפרצוף, זאת אומרת,
דיבור, דיבור של פרצוף. זה פרצוף, נכון? זה פרצוף. עכשיו, חוכמת הפרצוף זה טקסט אחד שאנחנו נקרא אותו ונלמד כמה דברים ממנו. אתם מבינים אותי הרבה דברים? כן. כן, ואתה, פטר, אתה גם מבין אותי? כן. באמת? באמת. יפה, טוב לך בחיים האלה, נכון? טוב לך בחיים האלה, נכון? טוב, בסדר, טוב לך. טוב, תודה רבה. עכשיו אני אקרא, אתם, או מירו, אולי יותר טוב שיתרגם, ואני רוצה לשמוע את הטעויות, את השגיאות, ולתקן אותן. כל אומן יודע שציור פרצוף הוא אחד האתגרים הרציניים ביותר. Svaki umetnik zna da slika parcuf, šecijur parcuf, ne znam šta je parcuf. Lice. A da, znači da slika lica, odnosno portret. Lo lecajer, ela ciur parcuf. Ako imamo dve imeće jedna pored druge, onda je to smihut. Aha. A onda je to, znači... Šecijur pacu, znači... portret, kao... Uh-huh. Stik, portret. Da je to jedna... hu, ehad... Edgarim, recinijim, bejote. Edgarim... recinijim... Što biš Edgar? Edgar. Edgar. Edgar, ne znam. Beter. Izraz. Izraz... naj... Kao... Recini... Ozbiljan. Da. Ojehada Edgarim reciniim beter. Znači najozbiljnija, najozbiljnijih izraza. Mhm. Beparcuf šehu... אזור אליפטי של 20 עד 30 סנטימטרים עם עיניים, שיניים, פה, אף ואוזניים, יש עושר לא רגיל של צורות וקווים. Znači, na licu, שהוא עוזר... אזור. Elipti. Znači na licu koje je šta beše? Oblast. Da, oblast. Po znacima navoda, znači da. Površina. Znači je površina eliptična od 20 do 30 centimetara sa očima, zubima, ustima, nosom i ušima. Postoji ošer. To znači da sam se uče prevario. Ošer i ošer. Aha. Ošer je bogatstvo, a ošer je sreća. Ovo je ošer, bogatstvo. Znači, postoji bogatstvo koje nije jednostavno za... Bogatstvo čega? Bogatstvo oblika linija. Curot veka linija. Bogatstvo oblika i linija. Oblika linija. Mitzad ehad, carih lahashov, efo bidjuk je kol helek, ומה יהיה היחס המדויק של כל חלק בפנים לחלקים האחרים. S jedne strane, treba razmišljati gde će tačno biti svaki deo i šta će biti odnos, kakav će biti odnos, tačan odnos svakog dela na licu odnos sa drugim delovima, tako? Mi začeni
אם האומן חושב רק על הדיוק ועל האמת, הוא לא חופשי, והוא לא אומר, אומר, כן, אמיתות אומנותיות, בצבע, בצורה, בקו ובקומפוזיציה. מצד שני, с другой стороны, אם האומן חושב רק על הדיוק ועל האמת, אקו אומת נקרא זמי של סמו או טאצ'נוסטי, דיוק וטאצ'נוסט, и о истине, ועל האמת, он не свободен, הוא לא חופשי, והוא לא אומר אמיתות, и он не говорит истинитост, אמיתות. אומנותיות בצבע, אומנותיות יהיה אומנית, אומנות, זה אימניצה גלגולסקה, ככה בזכותו, נעשה בזכותו, מיננו, אומנות, אומנות, כמו שאתם עם הפילוסופיה, פילוסופיה רק, אומנות, אוננו. Kako? Nemamo, znači... Umetničnosti. Pa biliš, da. U boji, u obliku, u liniji i u kompoziciji. Lachen tiplu haomanim beparcuf haadam yoter me osher bekol nose acher. Measher bekol nose acher. Zato su radili, odnosno poznat se nam radili, umjetnici na se kaže profil? Profil. Na profilu čovjeka više nego na bilo kojem drugom slučaju. E, ovaj tekst je malo teži. Sad bi treba da... da to pročitate do kraja i ako bude bilo problema da mi se obratite na kursu Gimel koji će uskoro da počne, tako? Okay. E sad, ono što je bitno za za kurs BET, jako su važne reči. Znači, to je važno da se nauči, da se zna, da se znaju sve reče nakon toga. Znači, bogatstvo reči je jako važno. Što se gramatike tiče, podrazumila se sve ovo što smo prošli. Mislim da kada pričam na hebrejskom, ne upotrebljavam nijednu reč koju nismo do sada učili. Otprilike, ovo što sam pričao sa vama malo pre, to je taj neki nivo koji treba da se zna za, da se koristi, to je prilike za neku najvišu ocenu. E sad, treba raditi, treba vežbati. Mi možemo da pozovemo i putem Skype-a, eventualno da neko ko želi da razgovara, ja sam slobodan u tom smislu da pomognem, da delit ćemo Skype adresu, pa ćemo na taj način možda u budućnosti vežbati razgovor, a mislim da je to otprilike cilj ovog kursa, dakle, govor. Da bi smo mogli kurs Gimel da radimo, BET mora da se zna dobro. Dobro, evo se molim za malo pauzu. Na 381. strani, Amut, Šošme, Otošme, Nibe, Hajat, još jedan tekst apropo, še nikra Fridot. Fridot, to predot, to je to Beagir, još i sve vim što mi Fridot, a bavim to Beagir, predot. Freda, razdvajanje. Fridot, razdvajanje. Аз זהו, צריך לומר שלום, אין מה לעשות, לכל דבר יש סוף. Onda to je to, treba reći zdravo,
čatu da se radi, svaka stvar ima kraj. Ma taj je ta zaz, kad se mrdaš, znači ovaj je slang, u smislu kad ideš, keva, već, u smislu odmah, ali do celi tfos je ta autobusa ba, hoće da uhvatim sledeći autobus. Kanita kartis haloh vašov, znači haloh vašov je jedan novi izraz, koji dolazi od glagola lalehet i od glagola lašuv. Lalehet ići, lašuv vratiti se. Haloh vašov, povratna karta. Kartis haloh vašov, povratna karta. Ken, betah, ani ahzor, veje lahem kaše leipater mimeni. Da, sigurno, ja ću se vratiti. I bit će vam teško da se odvojite od mene ili rastavite od mene. Le i fater, rastavite se. Ili razdvojite se. Mi meni, od mene. Nu, a za hšav, hazman numa leha, še anahnu mamaš mitstaerim, še ta ozev. Tagid, me ajn ha autobus joce, onda sada je vreme da se kaže, da ti se kaže da mnogo ili veoma žalimo što ti napuštaš. E sad, mi tako koristimo na hebrejskom takav način izražavanja. Na srpski bi to preveli sa što nas ti ostavljaš ili što nas ti napuštaš, ali ovdje kažemo anahnu mamaš mitstaerim še ata ozev, znači što ti napuštaš u smislu sve ovo, celu ovu situaciju, cel ovaj trenutni život profesionalno. Tagid me ajn ha autobus jace, reci odakle autobus izlazi, mi reciv šmone, ציף יפרון יש שם כבר תור גדול תמו בצימה בלכירד טוב תשמור על עצמך דוברו צ'ובי סה טוב תשמור על עצמך צ'ובי סה ותצלצל כשתגיע איפוזובי כד דוצ'ש תשמור על עצמך, תשובה זה, ותצלצל כשתגיע, אי פוזורי, כדה סטיגנש. באמת תודה רבה, היה יופי. זה הסתכלה לנו, בילוי את לפו. אין בעד מה, בני מזשת, הכיף כולו שלנו. זדובלסו יהיה. Naše. I ne, ani kevar matheil leitgagea. Evo, ja već počinjem da čeznem, patim. Of, anison et predot, azjala baj. Uh, ja mrzim rastanke. Onda, ajde, bravo. Eto. To je sve. Šao nakon cate לדבר בעברית, צריך, אנחנו צריכים לדבר בעברית קצת בשביל שגם אתם וגם אנשים שמסתכלים את זה דרך אינטרנט ידעו כמה הם צריכים לדעת לדבר. אז אני רוצה שקצת לדבר על שיעורים שאנחנו עברנו. אנחנו עברנו כמעט שנה של שיעורים. איך היה לך פטר בשיעורים? איך היה לך בשיעורים? אתה לא מבין? לא מבין. איך היה לך בשיעורים? איך היה לך בשיעורים? טוב. טוב לך? טוב. טוב. אז כמה זמן אתה למדת עברית?
някъде там? Анахо Ламадно... שבעה חודשים. שבעה חודשים, אני חשבתי שכבר שנה. אנחנו למדנו שנה אחת. שנה אחת, כן? כמעט שנה אחת. מתי התחלנו? בספטמבר? כן. בשנה שעברה? כן. זה הרבה זמן. וטוב. עכשיו, מה אתה חושב? אתה למדת הרבה פה או ש... כן. מה אתה חושב? אנחנו למדנו הרבה בהתחלה, אבל אחרי ההתחלה אנחנו גם למדנו. הרבה או קצת? מה הבעיה? הרבה. הרבה? טוב. עכשיו... מה אתה חושב על הרעיון הזה שאנשים יסתכלו וילמדו עברית דרך אינטרנט בשפה סרבית? אני פוגש הרבה אנשים ש לומדים עברית באינטרנט. דרך אינטרנט. דרך אינטרנט. והם שאלו אותי מתי אנחנו לשים... נשים. נשים בית, שירים לבית באינטרנט, גם באינטרנט. טוב. אני ראיתי שאתה כבר התחלת לשים. כן. כן. ואנשים מסתכלים? ראית שהם מסתכלים או שלא בדקת? כן, הם כן מסתכלים. גם את בית? כן, גם את בית. ועכשיו, בהתחלה, אנחנו דיברנו על זה שאנשים הרבה מסתכלים שיעור ראשון, שני, שלישי, רביעי, אבל כל הזמן פחות ופחות. כן. עכשיו, אתה בדקת אולי כמה אנשים מסתכלים את השיעורים באלף? הרבה אנשים מסתכלים? אני לא בדקתי שיעורים אחרים על אלף. אבל אני אתה תבדוק? אבדוק, אני אבדוק. טוב. אוקיי. איזו מסורת אתה אוהב? מסורת סרבית, יהודי, צרפתית, אתה בכלל... מה אתה חושב על מסורת? מסורת יכול לשים אור בתנ״ך. ואני אוהב מסורת יהודית. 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 ומסורת יכולה לשים אור בתנ״ך. כן. טוב, תודה רבה. ולהתראות.